שלום לכולן, שלום גם לך ישי, ערב טוב. אהלן, כיף שלום. לראות אתכם, מי שיכולה ככה לפתוח מצלמה אני אשמח, יש עוד גננות שמנסות להיכנס ומשום מה לא מצליחות, אני אנסה ככה במקביל לעזור להן. ישי, קודם כל תודה שאתה כאן. הגננות שכאן, יש המון גננות שככה מחכות לצפות בהקלטה בגלל השעה. בדרך כלל המפגשים שלנו הם ב8:30 וזה לגמרי מובן, אבל גם הן וגם מי שכאן משתתפת בלייב יוכלו להרוויח ממך המון המון כלים חשובים, גם לעבודה שלהן כגננות, גם לאימהות שבינינו, עם הילדים שלהן בבית. אני באופן אישי עוקבת אחרי ישי המון המון זמן, וזו הסיבה גם שפניתי אליו, אחרי ככה שהייתי בטוחה במה שהוא יכול להביא לכם כאן. אז זהו, אז ישי, הבמה שלך. במקביל אני ככה אעזור לגננות נוספות להצטרף. אוקיי, בסדר גמור, תודה רבה. תודה שיר. שלום לכולם. נעיר, קרולין, שני, אמרני פה, דלית. שלום, אתם מוזמנים להדליק מצלמות, כי זה תמיד יותר נעים. אז נעים מאוד, לי קוראים ישי כצמן, וככה, רק רגע, אתם רואים את המצגת, נכון? אז אולי אתם כזה מסתכלים, גננות וזה, מלא ניסיון, ואתם מסתכלים מה הילד הזה כבר יכול להסביר לי. אז אני ככה בעשור האחרון אובססיבי לכל מה שקשור לקשיים חברתיים, איך לעזור לילדים ומתבגרים לחזק את הביטחון העצמי החברתי שלהם. על זה אנחנו הולכים לדבר, על איך לעזור בעצם לילדים, כן, בגיל הגן. איך אתן יכולות לעזור להם לפתח את הביטחון העצמי החברתי ובכלל את המיומנויות החברתיות שלהם. אני בעצם מנהלת מרכז הכשרה לחיים לילדים ונוער. אני מנחה הורים במיקוד בתחום החברתי, מטפל לא קונבנציונלי ומאמן אישי, גם בצורה אישית בקליניקה עם ילדים ובני נוער, גם בצורה של סדנאות קבוצתיות, בעזרת גישת הגיבור שבפנים שפיתחתי. אתם רואים, יכולים לראות על המצגת כל מיני דברים שלמדתי וכדומה. אני מסביר לעצמי בקצרה שככה תבינו כאילו, אוקיי, למה שנקשיב לבן אדם הזה. אוקיי, אז NLP, פסיכולוגיה, קואוצ'ינג וכך הלאה. קצת תמונות, כל מיני הרצאות לאורך השנים לבני נוער, הורים, וואלה, עוד קצת. מכתבים מילדים חמודים, כל מיני כאלה שקיבלו מדליה מהמנהלת. אתם רואים ילד שכתב לי הגיבור שבפנים על ספל, מכתבים מילדים יותר גדולים. ילדים בגילי הגן מציירים, בדרך כלל עוד ככה עדויות של בני אנוש אמיתיים, מה הם חושבים, מה הם אומרים. ילדים שעברו חרמות, ילדים שעברו סובלים מבריונות, ילדים שמאוד מתביישים בגן ואין להם אומץ להצטרף לקבוצה, ילדים שיש להם כזה פתיל קצר ומתעצבנים. זה יכול להיות ילדים שאתם בטח מכירים את זה, פורצים למרחב האישי, פורצים למרחב האישי אחד של השני, מציקים, ככה, יש פה גם עניין. אז כל הקשיים הרבדים האלה, יש כאלה שמתקשים להגיד, לעמוד על שלהם. טוב, אז אני רוצה קודם כל לשאול אתכם, מה אתם אומרים? האם ביטחון עצמי לילד זה עניין של אופי, או שזה בר שינוי? אפשר לשפר את זה, אפשר לשנות את זה? מה אתם אומרים? תכתבו בצ'אט, או תגידו בקול, תתפרצו. קרולין מתנצלת, אני בהרדמות, אבל בהאזנה מלאה. מעולה. תמר בר שינוי, מרים בר שינוי, מעולה. יופי. אז לגמרי, כן, זה בר שינוי, לכן אנחנו פה. אז נהדר שאתן רואות את זה כך. כי הרבה פעמים הורים שואלים אותי, אנשים שואלים אותי, אולי זה פשוט האופי שלו, זה ככה. ואופי יכול להיות שיש אנשים יותר מופנמים או יותר מוחצנים. שמופנמים זה אומר שאחרי הרבה זמן שאני עם אנשים, אז אני צריך סוג של להתרענן, אני מרגיש קצת סחוט. ואנשים יותר מוחצנים, אז
כשהם עם אנשים זה ככה מרים להם יותר, זה עושה להם טוב. כמובן אין שחור לבן. אז מופנמות ומוחצנות זה כן עניין של אופי, אבל גם ילד מופנם, גם אם הוא לא יהיה המסמר של המסיבה, אפשר לפתח אצלו ביטחון עצמי להצטרף לקבוצה, להשתלב, לעמוד על שלו, לבקש את מה שחשוב לו, וגם לראות את האחר. טוב, מיומנויות חברתיות, זה נולד או נרכש? כן או לא, מה אתם אומרים? תמר, ביטחון עצמי נבנה על בסיס העבר והצמיחה של הילד. נרכש, נרכש. מעולה, לגמרי. אף אחד לא נולד פה מאסטר קומיוניקיישן. אנחנו לומדים את זה. תינוק מחייך, הוא רואה את האחרים שמחים, הוא מבין, כדאי לי להמשיך לחייך. טוב, הדבר הבא, אני מבקש מכם ככה. אני מזמין אתכם להיות בלמידה פעילה. ויותר מדויק מלמידה פעילה זה להיות במערכת לומדת. מה זאת אומרת? יש שתי סוגי של מערכות למידה. יש מערכת מארגנת, שזה אומר שכשאני מקשיב להרצאה, לאיזשהו תוכן, אז אני חושב בראש שלי, זה דומה למה שאני כבר יודע. זה דומה למה שהוא אמר, וזה דומה למה שהוא אמר. אני כל הזמן שאני מקשיב, אז אני אשאל את עצמי איך זה כבר דומה למה שאני מכיר. וזה נחמד, זה עוזר לנו לארגן מידע, אבל אנחנו ככה לא לומדים שום דבר חדש. ואז אנשים הולכים שוב ושוב לאותם מקומות ואומרים, אני כבר יודע את זה. ואני מזמין אתכם להגיע בגישה של מערכת לומדת. מה זה אומר מערכת לומדת? זה אומר שכשאתם מקשיבים לתוכן, תשאלו את עצמכם איך זה שונה. זאת אומרת, מה זה מחדד לי? איך זה שונה ממה שאני כבר יודע? או איך זה שונה, איפה אני עוד יכול ליישם פה? זאת אומרת, משהו קטן, מה עוד אני עדיין לא מודע. לחשוב איך זה שונה, איך אני יכול ליישם. וזו גישה שפשוט עוזרת לנו ללמוד הרבה דברים. כמו לקרוא ספר עשרות פעמים וכל פעם לגלות תוכן חדש. אוקיי, אז מערכת לומדת. טוב, אז מה דעתכם? מה זה בכלל ביטחון עצמי חברתי? 14 כבר משתתפות, נהדר, כל הכבוד. אה, מה אתם אומרות? מה זאת אומרת ביטחון עצמי חברתי בכלל? אתם מוזמנות לרשום בצ'אט את דעתכם. אה, בעיניים שלי ביטחון עצמי חברתי, זאת אומרת היכולת אה, לפתוח בעצמי קודם כל, שאני מסוגל למצוא את הדרך הנכונה בשבילי בסיטואציות חברתיות. ומעבר לזה, זאת אומרת שילד מסוגל מצד אחד לעמוד על שלו, לבטא את עצמו, אבל גם לראות את האחר. הרבה פעמים הורים רוצים שהילד שלהם, כאילו הם מצפים, אני רוצה רק שהוא יעמוד על שלי, שיעמוד על שלו, יעמוד על שלו. אבל רגע, צריך גם אמצע. לפעמים גם לוותר זה נכון. יש כל מיני סיטואציות. ומעבר לזה, זה לראות את הזולת, לדעת להתמודד בסיטואציות, לפרש את הסיטואציות החברתיות בצורה יותר טובה. כמובן זה תהליך, זה נבנה עם השנים. מה המחירים לדעתכם של חוסר ביטחון עצמי חברתי? לילדים בגיל הגן, מה אתן אומרות? כאילו אתן רואות את זה ביום-יום. ליאב כותבת שביטחון עצמי חברתי זה להצליח לבטא את האני שלי באופן כנה ולהרגיש טוב ונוח. מדהים, מדהים, נהדר. מה אתם אומרים מחירים של חוסר הביטחון? אז תוך כדי שאתם חושבות או מתבוננות על זה, אני אשתף אתכם ככה קצת למה אני עושה את מה שאני עושה, ואיך זה מתחבר גם. הסיפור התחבר לנו בסוף לכלים. זאת אומרת, אז אני התחלתי ככה בקצרה, מגיל 7, תספורת פטריה, אתם רואים, היה לי שיער פעם, ופשוט הייתי ילד מאוד מאוד רגיש, סבלתי, אני זוכר את עצמי מסתובב בהפסקות לבד, הבנות כזה, הבנים משחקים כדורגל, הבנות מעודדות מהצד, ואני מסתובב, רוב הזמן אני מסתובב לבד, חושב על חברים דמיוניים, מתוסכל, כל הפסקה אני מרגיש דרוך, עוד רגע איזה ילד הולך להעיר לי,
הערה, וכל פעם שהיו מעירים לי, היה נדלק לי אוטומט. מה זאת אומרת נדלק לי אוטומט? כאילו לחצו לי על כפתור רגשי, והייתי פתאום נעלב בפנים ומשתתק, מרגיש לא מספיק. ואם כבר גן, אז אני זוכר את עצמי גם בגיל הגן. אמ, אני הולך לשירותים, וכל פעם היה ילד שהיה נכנס לי למרחב האישי, פורץ לשם, ופותח את הדלת. והייתה איזו ילדה אחרת שכאילו ניסתה לשמור לי על התא. אבל כל פעם הוא היה פותח שוב ושוב, ואני בתור ילד קטן, מאוד רגיש, הרגשתי חוויה בריונית, רק מהסיטואציה הזאת. וזה גרם לי פשוט לא ללכת לשירותים בגן, כאילו להשתין על עצמי. אני מניח שאתה מכירות ילדים כאלה. זאת אומרת, לא הרגשתי מספיק ביטחון להגן על המרחב שלי. והילד השני, איזה מיומנות הייתה חסרה לו. הוא לא ראה את האחר, פרץ למרחב של האחר. אז מגיל מאוד צעיר אני חוויתי את הדברים האלה. אמ, לא רציתי ללכת לבית ספר. בחטיבה זה כבר הידרדר לבריונות יותר קשה, אלימות, במסדרונות של הבית ספר, חרדה חברתית, זאת אומרת לא הייתי מרים אפילו שתי אצבעות לשירותים, לא הייתי מסוגל לדבר, סופר ביישן, סופר שקט. אחרי זה תיכון, לא שיתפתי ברגשות שלי. זאת אומרת, כי כל פעם שאני זוכר את עצמי משתף את המבוגרים רגשות, אז הם היו מגיבים באופן מסוים, שהיה גורם לי לא לרצות לשתף אותם. הם או שהיו מנסים לדאוג, זאת אומרת, הייתי רואה מאוד מאוד דאגה וחרדה מהם, והם ניסו להתערב ולהתקשר לכל המורות האפשריות, ומן הסתם זה גרר עוד אנטי מצד ילדים, או שפשוט חוויתי ביקורת מהם, למרות שהכוונות שלהם היו טובות. אז למדתי להסתיר את עצמי, לא שיתפתי. אה, תיכון, פתחתי בגוף, והתחלתי לשתות גם אבל אלכוהול לצד זה, כדי לשכך את הכאב. בצבא זה הידרדר ממש. אני לא אפרט יותר מדי, אבל בגדול בצבא היה לי איזושהי התעוררות, חיפשתי דרך לאמן את הביטחון העצמי שלי, את המיומנויות החברתיות שלי, ודרך איזשהו קורס דיגיטלי, שפשוט התחלתי לאמן את הביטחון, את המיומנויות שלי, וכמו שבחדר כושר, שגיליתי אותו, הבנתי שאפשר לאמן את זה. ברגע שהצלחתי לאמן את זה בתוכי, אז התחלתי ללוות גם ילדים, בוגרים, אני מתמקד יותר בילדים ובני נוער, ולהראות להם גם שיטות פשוט איך אפשר להתאמן בזה, לפתח את זה. והקטע שעד שלא עבדתי על הביטחון העצמי, על העבודה הרגשית הפנימית, גם כשהיו לי חברים, אני זוכר את עצמי בתיכון, איזשהו מצחיקן היה זורק לי הערה, היה נדלק לי הכפתור הרגשי והייתי נעלב ושותק ולא מצליח לענות לו. לא משנה כמה שיניתי. נהיו לי יותר שרירים, יותר שיער ארוך כזה יפה, כל מיני דברים. לא עזר. כי זה בתת המודע. ואני רוצה לשאול אתכם, אם יש לכם ילדים שחווים קושי חברתי, או אם יש ילדים בגן שלכם שאתם רואים שיש להם קושי חברתי, מה האוטומט שלהם? מה חוסם אותם? לדוגמה, יש ילדים שמפחדים מתחייה, יש ילדים שהם בביקורת, שיכעסו עליי, אז אני לא אומר את מה שחשוב לי, חרדה, אי ודאות, ילדים אולי שהם באובר שליטה, שתלטנים כאלה, זה גם מקשה על הסיטואציה. ילדים שנעלבים מאוד מאוד בקלות, רואים שחור לבן. האם אתם מזהים איזשהו אוטומט, איזשהו רגש שחוזר על עצמו שוב ושוב אצל אותם ילדים? או אני תגובה חושבת, אגב, מהמם. שביקרתי במאות גנים, וכמובן הייתי גם גננת בעצמי, ולא פגשתי גן אחד שאין שם לפחות ילד אחד כזה. שבדיוק שהדברים שתיארת חוסמים אותו. זה מלווה כמעט
את כל הגנים, לא הכרתי גן שאין, או שאולי לא זיהו, אבל זה קורה, וחשוב להיות במודעות לזה. תודה. כן, לגמרי, זה כל כך הרבה, במיוחד בתקופות האלה. אני אהיה בשוק אם יגידו לי שאין מישהו כזה. הרבה כאלה. הסיפור שלי כאילו קיצוני, אבל יש הורים שמגיעים אליי שהילד שלהם כל הזמן נוטה להציק לילדים אחרים. זה אנחנו קוראים בעיה של כניסה למרחב. הוא נכנס למרחב האישי. ובהמשך נדבר איך אפשר לעבוד גם על זה. או ילדים שפשוט קשה להם לעמוד על שלהם. נגיד ילד שכל פעם ילד אחר מפיל לו את המגדל לבנים ומבקש ממנו, כאילו, ואז הילד השני עוד בונה לו את המגדל שלו מחדש. כאילו בונה לו את המגדל של עצמו וגם לאחר. והילד חוזר הביתה מבואס, שכל פעם הרסו לו והוא מפחד מהילד הזה, אז הוא בונה לו. או שהוא נותן לילד צעצוע כי הוא רוצה שמישהו אחר יהיה חבר שלו. אז הוא מרצה כדי שיהיו חברים שלו. יש לי שאלה. כן. יש גם ילדים שבסיטואציות מסוימות, כאילו, זה לא בדיוק שאלה, אני פשוט מנסה להעלות את זה, לא יודעת, Mhm. מול ילדים מסוימים הם הנפגעים, ואז הם מול ילדים אחרים הם כאילו פוגעים. כן, כאילו, אני רואה את זה קורה. כן. זה, קיצור, כאילו, איפה לשים ילד כזה, כאילו, איך הוא, קיצור, הוא גם לא יודע בעצם להתנהל חברתית. כן, אני גם לא רוצה באמת לתייג, כי יש כל מיני סוגי של קשיים, אז יכול להיות קודם כל הוא מתקשה לנהל את הרגשות שלו. זאת אומרת, פשוט, זאת אומרת, אני קורא לזה יותר מתנהג את הרגשות שלו, מאשר זהו, וגם מדבר. יש כאילו מין סיפור, כאילו לכל ילד בסוף יש גם את הסיפור שמסביב, יש כאילו מה קורה בבית, אמא עומדת כן, ללדת, אבא מילואים, כאילו זה כזה כן, מין מכלול כזה. כן, לגמרי. אנחנו כרגע פשוט מתבוננים על, כאילו, בואו קודם כל נשים לב לקשיים, נשים לב איזה אתגרים יש. גם כאילו הצקות, זאת אומרת ילד נעלב, נפגע, אומר לילדים האחרים תפסיקו להציק לי, די, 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 ומן הסתם מה הילדים לומדים? זה מציק לילד הזה, והם מרגישים מאוד כוח מזה. אז גם איך להתמודד מול ההצקות, איך לדעת, איך להגיב נכון לזה. טוב, אז מה הסיבה שילדים לא משתפים ברגשות שלהם? למה הם לא משתפים ברגשות שלהם? הם לא תמיד יודעים שזה כן, נובע מאיזשהו רגש. כן, זאת אומרת, לגמרי, אז הם לא יודעים לשיים את הרגשות שלהם. כאילו, אין להם, מאיפה האוצר מילים יבוא? אז, אז כדי שהם ילמדו לשיים את הרגשות שלהם, אז בעצם עלינו להשתמש באוצר מילים רגשי, בשיטה שנקראת שיקוף רגשי. ואני אספר לכם עוד רגע סיפור. השיטה הזאת של שיקוף רגשי, היא לא רק שהיא תגרום לילד לדעת לשתף את הרגשות שלו, אלא שברגע שהוא יודע לשתף את הרגשות שלו, אז הוא מרגיש הרבה יותר מסודר מבפנים. פתאום יש שם לכל הסצנה הזאת שיש לי, הסרט הזה שהילד הציק לי, יש לי שם. אני מרגיש תסכול, עלבון, עצב, ואז הוא גם אחרי זה אפשר לתת לו כלים כדי לנהל אותם. אז לפני די הרבה שנים עבדתי בבית ספר יסודי, וכל פעם, התפקיד שלי היה בגדול, כל פעם שיש בעיות, תשלחו לי וואטסאפ ואני אטפל בהן. יום אחד הייתי מדריך חברתי, סוג של איזשהו משהו שהכניסו. אז היה איזה ילד בכיתה ג' מאוד מאוד ככה התעצבן בשיעור ספורט, נועל את עצמו עם שלושה אנשי צוות באולם הספורט, בהפסקה, לא יוצא. ואז קראו לי, אני מגיע, אני מסתכל, ואיש צוות ראשון רואה אותו, את הילד הזה, הילד עם כדורסל בפינה של הצד, כאילו בפינה בצד, פרצוף אדום עם כדורסל, מחזיק את המפתחות גם, והאיש צוות הראשון אומר לו, צא מפה מיד או שאני מתקשר לאמא שלך. האם זה עבד? לא. ילד שני, איש צוות שני אומר לו, תירגע, תנשום עמוק, לא צריך להתעצבן. האם זה עבד?
האם יש מישהו בהיסטוריה שאמרו לו תירגע והוא נרגע? אז זה גם לא עבד. מישהו שלישי ניסה להיות חכם, זאת אומרת, ניסה להיות צודק, אמר לו, מה יש לך? זה בעיה שלך שהפרעת בשיעור ספורט. תלמד, פעם הבאה אל תפריע, וייתנו לך לשחק בשיעור ספורט. אתה לא צריך להישאר פה בהפסקה. תלמד לפעם הבאה. האם זה עבד? לא. למה? כי מה עובר על הילד בראש, בתת המודע? מה עובר לו בראש? קול קטן כזה בראש, אומר, אה, חושבים שאני לא בסדר. והוא מרגיש שמבטלים לו את הרגשות. זאת אומרת, הוא מרגיש שמבטלים את הרגשות שלו. כרגע הוא כועס, ומנסים להוציא אותו משם. ואז אמרתי להם, הכל בסדר, תלכו לשתות קפה. ואני מסתכל עליו, הוא עם הפרצוף האדום שלו, ואני נותן לו שיקוף. מה זה אומר שיקוף? אני פשוט אומר במילים את מה שאני רואה, ומכניס לזה משמעות רגשית. אני רואה שאתה כועס כי לא יכולת לשחק מקודם בשיעור ספורט כמו שרצית, סימן שאלה? ואז הוא כזה, כן, אני כועס. אוקיי, מה עצבן אותך בדיוק? המורה נתן לי לשחק, זה לא פייר, ילד אחר הפריע בכלל, זה לא פייר. אז אמרתי לו, אתה צודק, זה באמת מעצבן. גם אני הייתי כועס אם הייתי מפסיד שיעור ספורט. באותו רגע הוא זרק את הכדור וברח מהאולם ספורט. עכשיו, כל הסיטואציה הזאת היא לקחה מקסימום 60 שניות. 60 שניות, באמת. אוקיי? ויש מצב שגם פחות. אני אומר לכם יותר בשביל שזה יהיה אמין. אבל זה היה ממש ממש קצר. זאת אומרת, מה היה ההבדל? נתתי לו שיקוף, ובעצם הצטרפתי אליו. אני לא יכול להוביל בלי להצטרף. פשוט נתתי מקום לרגש. ככל שאנחנו משתמשים יותר בשיקופים, אז פשוט זה מלמד את הילדים שאנחנו רואים אותם. הוא מרגיש שרואים אותו. לצורך העניין, את חוזרת הביתה מהעבודה, ובן הזוג אומר לך, וואו, אני רואה שעבר עלייך יום עמוס. ואז את כזה, וואו, באמת עבר עליי יום עמוס. או, או היה איזה שיחה קשה בעבודה, איזו אימא מעצבנת שדיברה איתך או משהו, לא יודע. ואז מישהו מסתכל עליך ואומר, וואו, אני רואה שהייתה שיחה קשה. זה כן, נכון. זה כאילו עושה בלנס, מאזן אותנו. ובטח את הילדים, שהם צריכים את זה. אז השיקופים הרגשיים, בעצם זה השלב הראשון, כדי ללמד את הילד להיות מחובר לרגשות שלו, להבין את עצמו. והדבר המיוחד, שאחרי זה אני שומע הורים שמשתפים שהילד, הם נגיד, ההורה כזה עם פרצוף חמוץ מהעבודה, ואז הילד אומר לו, אתה כועס? מה קרה? מה קרה לך? כאילו הילד משקף להורה. ילדים מתחילים לשקף לנו, כי הם בעצם מפתחים אינטליגנציה רגשית, וגם מילולית. אני אז אשמח רגע להוסיף משהו, סליחה שאני קטעתי כן, אותך לשנייה הזו. אוקיי. אני כל כך מתחברת לזה, אני תמיד מדברת על החשיבות של השיקוף, ואפילו יותר מזה, גם מדברים שלנו נראים לא הגיוניים, או במרכאות שטויות, באחד הגנים, אחד מהילדים ממש בכה בכי קורע לב, כי הילדים בחצר אמרו לו שהם יכינו לו שיקוי. שיקוי שיהפוך אותו לאיזשהו משהו. עכשיו, לנו, אנחנו יודעות שזה לא אמיתי, אבל במקום להגיד לילד זה שטויות, זה לא אמיתי, זה בעצם לבטל רגע את מה שהוא מרגיש, כי זה מה שהוא חווה עכשיו, אז באמת להראות לו שאנחנו מבינות אותו. קודם כל רגע להבין שהוא נפגע, ולא משנה אם זה באמת אם כי פירקו לו את המגדל לצורך העניין, שזה אמיתי כביכול, או כי אמרו לו שיכינו לו שיקוי או שיגיע דינוזאור לגן. וזה באמת חשוב רגע שנייה שאומרים לי, אוקיי, מבינים אותי, מבינים שאני כרגע עצוב וכועס ויש מי שמקשיב לי. מהמם. וואו, תודה על זה. זה חשוב. כן, כן, לגמרי. לצורך עוד דוגמה, נגיד עכשיו את עסוקה והילד בגן כזה מסיח את דעתך, וכאילו את עסוקה במשהו אחר. אז אפילו שיקוף של אני רואה שאתה רוצה את תשומת הלב שלי. עכשיו אני לא פנויה לדבר. אתה יכול לבחור עכשיו ללכת
למצוא משהו לשחק, ואז אחרי זה נדבר, או להמשיך לדבר איתי, ואז אתה תפסיד שאני לא אענה לך. מה אתה בוחר? אוקיי? פה גם שמתי גבול, אבל השיקוף, ברגע שנותנים שיקוף, הילד מרגיש שרואים אותו. זה יכול להיות כאילו על כל דבר, כמה שיותר שיקופים זה יותר טוב, גם על דברים טובים. אני רואה שאתה מתרגש מהמתנה שקיבלת. זהו, זה בגדול. ותוספת מעולה, שיר, תודה. תודה על הסיפור. אז אחלה. אוקיי, אז זה השיקופים הרגשיים. עכשיו, למה עוד ילדים בעצם לא משתפים ברגשות שלהם? אני ראיתי ממש דרך כלל ילדים שמספרים לי שההורים שלהם לא משתפים אותם. אני ראיתי מהסקר אישי, זאת אומרת, יש ממש תוקף לזה, שככל שההורה יותר דגעני, מודאג בתקשורת עם הילד, מראה דאגנות יתר, וחוקר אותו לפרטי פרטים, אז הילד יותר חוסם את עצמו. כי אני פשוט זוכר את עצמי, אני מרגיש כאילו, למה דואגים לי כל הזמן? כאילו, מה לא בסדר איתי שכל הזמן צריך לדאוג לי, ואתה בסדר, אתה תסתדר, אתה זה. מעבר לזה, אני לא רוצה שההורה ירגיש חרדה ודאגה. ומה קורה בעצם כשאנחנו בחרדה ודאגה? אנחנו מנסים לקחת מה? שלי, שליטה. ואז אנחנו בעצם, מה שאני קורא לו, לא מאפשרים לילד להתמודד. פורצים לו למרחב. וכמו שאתם רואים שכתוב בשקף הבא, באותיות השחורות, על החלק הלבן, בדרך כלל מה שאני רואה שאנחנו עושים, מבוגרים מסבירים, מדברים, מייעצים, צועקים, ואז הילד פשוט לא פנוי ללמידה. זאת אומרת, הילד עכשיו משתף אותי משהו שקרה לו בגן, ואז אני מתחיל להגיד לו, לא, תתעלם מזה, או תחזיר לו, כל מיני פתרונות כאלה. ומה הבעיה? שבעצם ברגע שאני נותן את הפתרון, זה מתוך הניסיון חיים שלי. והילד, אין לו את הניסיון חיים הזה. אז זה למה אנחנו, גם אם נחפור 20 מיליון פעם, אותו דבר, זה לא באמת נכנס בצורה ישימה רוב הזמן. כי הדרך לילד ללמוד היא התבוננות. ככה אני רואה את זה. זאת אומרת, עליו להתבונן. אנחנו רוצים ללמד את הילדים להתבונן בתוך עצמם ולמצוא את הפתרון שהכי נכון להם. הרבה פעמים מבוגרים אומרים את הפתרונות, ואז הילד, או שהוא לוקח את הפתרון וזה עובד לו, או שלא עובד לו, פעם, פעמיים. אם לא עובד לו, אז הוא מאשים את ההורה, זה הפתרון שלך, זה לא שלי. או שהוא פשוט לא לוקח את זה, כי הוא מרגיש שלא מבינים אותו. ככל שהילד עולה בגיל, אז הוא פחות מקבל את הפתרונות גם. הוא מבין שזה לא נכון. אז בעצם אני ממליץ במקום להסביר, לייעץ וכך הלאה, לשאול את הילד שאלות. לשאול אותו שאלות שמלמדות אותו למצוא פתרונות. זה אומר שככל שנשאל את הילד יותר שאלות שעוזרות לו למצוא פתרונות, כך הוא יפתח גם חשיבה עצמאית. ניתן דוגמה. ניתן דוגמה. כן. ילד בא אליי, העליבו אותי בגן. עכשיו הילד הזה העליב אותי. הילד הזה לקח לי את המשחק. שיקוף. אני רואה שנעלבת בגלל שהוא לקח את המשחק, סימן שאלה? כן. מה רצית שיהיה לך שם? מה היה חשוב לך? היה חשוב לך לשחק במשחק הזה? היה חשוב לך שידברו איתך נעים? היה חשוב לך כיף? היה חשוב לי כיף. אוקיי, אני מעביר אליו אחריות. אם היה חשוב לך כיף, מה עשית? באת אליי. זה עזר שבאת אליי? כיף לך? שבאת אליי, השגת את הכיף הזה? לא. אוקיי, אז לבוא אליי זה לא הפתרון. מה אתה חושב שאתה יכול לעשות עכשיו שיהיה לך יותר כיף? או מה אתה יכול לעשות עכשיו כדי להשיג את הצעצוע שלך, כאילו בדרך של הגן. זאת אומרת, אני מכוון אותו למצוא פתרונות.
במקום להגיד לילד השני, כאילו, לך תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה. לפעמים צריך, בסדר, אלימות, פיזית וזה, צריך. אבל בגדול, ככל שאני אשאל אותו שאלות, אני מחבר אותו לעצמו. למעשה, המסוגלות העצמית, הביטחון העצמי קורה בתכלס רק כאשר הילד מרגיש שהוא עשה פה משהו, שהוא התמודד, שהוא מצא פתרון. ברגע שאנחנו פותרים להם, אז הם לא, הם לא לומדים באמת מה לעשות. אולי בעקיפין. אז זה אתם יכולים לעשות לכם צילום מסך. אמ, זה לסיטואציות שאתם יותר עם ילד לבד, או דברים קטנים. זה עזר, זה עבד, וככה. אוקיי, יפה, אנחנו עדיין בזמנים. כן. תמר, אני מתחברת לכל מילה שאתה אומר. מצוין, יופי, תודה. מרים, כל מילה זהב. נהדר, תודה, תודה. אז טוב, אנחנו די מספיקים, זה טוב. אז תראו, בעצם בגדול אני מבין שיש איזה עשרות ילדים בגן, ולא תמיד אפשר לעשות את השיחות האלו, אבל איך עוד אפשר בעצם להעניק כישורים חברתיים, ביטחון עצמי? אפשר לדבר על הדבר הזה שנקרא מרחב אישי. זאת אומרת, מרחב אישי, דמיינו לעצמכם, אתן עכשיו יושבות, או לא יודע מה אתן עושות, דמיינו שיש מסביבכם מעגל בלתי נראה, כן, דמיינו את זה, וזה נקרא המרחב האישי. כל אחד יש לו את המרחב האישי שלו, הזון שלו. וכחלק מקשר חברתי, לכל אחד מאיתנו יש מרחב אישי, ואנחנו צריכים ללמוד סוג של ליצור מרחב משותף שבו אנחנו נפגשים. עכשיו, ההשתדלות היא שמצד אחד אני מרגיש בנוח, כמו שאמרו כאן, אני מרגיש בנוח, שאני שומר על הצרכים שלי, אבל גם רואה את הצרכים של הזולת. וביחד אנחנו יוצרים משהו משותף ונעים. אבל אם הילד לא יודע מה המרחב האישי, לא יודע לשמור ולהבין את המרחב האישי שלו, אז בעצם קשה לו לפתח זהות חברתית. זאת אומרת, זהות שיודעת לעבוד בשיתוף פעולה עם זהויות אחרות, ילדים אחרים. מה זה אומר מרחב אישי? זאת אומרת שעכשיו, אם אני רוצה צעצוע של ילד אחר, אני צריך לשאול אותו. אם אני רוצה את הפלאפון של אמא, אני צריך לשאול ולבקש רשות. אם אני רוצה בעצם סוג של לשחק עם ילד, לגעת בו, אז אני כזה סוג של, לא תמיד, לא בכל מצב, אני אשאל אם מתאים לו לשחק, נגיד עכשיו לא יודע, בצחוק, משיכות בצחוק, או תופסת בצחוק. אני אשאל אותו. בנים יש להם נטייה, כאילו, יותר מכות כזה בצחוק, אבל, כאילו, זה סוג של קו אפור, אבל עדיין, אנחנו רוצים, בטח בגיל הזה של הגן, כי עוד הם לא יודעים לדבר את הרגשות, אז הם יותר משתמשים בפיזי. בכל מקרה, אז מרחב אישי, זאת אומרת, לשאול את האחר אם זה בסדר, פחות או יותר לגעת בו, לגעת בצעצועים שלו, לשחק. אמ, זה ברמה הזאתי. זה יכול להיות עכשיו, נגיד את על גננת, את מדברת בטלפון או עושה משהו, אז צריכים לכבד את המרחב האישי, עכשיו אני לא פנויה. זה גם כן שיח של מרחבים אישיים. אם יש לכם עוד דוגמאות, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט. עוד דוגמאות לשמור על מרחב אישי. הכי קלאסי זה שאמא מדברת בטלפון והילד נכנס לה לשיחה והיא עוזבת את הכל ואשכרה מדברת איתו. מה זה מלמד אותו? שהצרכים של ההורה לא חשובים. ואז הוא לומד או שהצרכים של הזולת לא כל כך חשובים כשהוא יפגוש את הזולת בעתיד, או שהצרכים שלו לא כל כך חשובים, אז אפשר לפרוץ לו. סיפור אמיתי. וכן, זה משהו שהוא באמת כזה לא ברור. בגן משהו שהוא מאוד נפוץ זה שיר, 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 למשל, כשהם באים אלינו בגן ורוצים שנענה להם מיד ועכשיו, לא שהם במצב של סכנה או משהו, או שאתן יושבות עם קבוצה, או בשיח פרטני עם איזשהו ילד, ואז באים ילדים ונוגעים בכן וקוראים לכן לענות להם באופן מיידי. זה קורה המון. כן.
מעולה. אז השאלה אם זה מתאים לכם, כאילו, אם אתם מגדירות את זה שזה בסדר, נעים לכם לעשות ככה, או אם צריך לשאול, לקרוא לי, ואז אולי דרך אחרת, להגיד, הגננת שומעת, הגננת שומעת, לא יודע, ולבדוק. אם הגננת אומרת לך כן, ואת השם שלך דנה, אולי זה פרוטוקול תקשורת יותר נוח. אוקיי, אני מקווה שזה מובן מה שאני אומר. זאת אומרת, כן. למצוא לכם את הפרוטוקול תקשורת הנוח לכם, שהילד מבין, אוקיי, יש את הצד שלי ואת הצד שלך, ושניהם חשובים, כי זה ביחד, כי כשההורה מגדיר את המרחב של עצמו, אז הילד גם כקונטרה מתחיל להבין, רגע, זה של ההורה, אז מה שלי? מה החפצים שלי? גם בין אחים, החפצים האישיים אחד של השני, וכך הלאה. טוב, אז איך אפשר תכלס לאמן את הילדים במרחב אישי? חוץ מלדבר על זה, וקצת לשים גבולות, כאילו, שאלת אותו אם זה בסדר, כאילו, וכזה, או לקבוע כלל, לשאול מי שראשון, לקח את הצעצוע, ומעבר לזה אני יכול להציע לכם משחק בעצם, משחק שמלמד את הילדים את המרחבים האישיים. אתם יכולות להשיג חישוקים, מקווה שיש או חישוקים או משהו אחר שהוא גזור בצורה של עיגול, ואז ילדים פשוט עומדים כל אחד בחישוקים שלהם במעגל. אם יש נגיד עוד סייעת, אז נגיד שני מעגלים, שיהיה קצת יותר נוח לשחק. כל ילד יושב בחישוק שלו, לא יושב עומד, ובעצם הם צריכים לעבור בין חישוקים בשביל הכיף. אבל איך אפשר לעבור בין חישוקים? אתה חייב לשאול את החבר. זאת אומרת, אתה צריך, איך לשאול אותו? אני צריך לסמן לחבר עם הראש או עם היד, האם הוא מסכים, ורק אם אני רואה שהחבר עשה לי כן עם הראש, יותר נכון, עזבו את זה רגע, יותר פשוט. אם החבר עשה לי ככה, רק אז אני מתקדם. אוקיי, מההתחלה מסודר. המטרה שילדים יחליפו ביניהם את המקומות בחישוקים, זה בעמידה. אם אני רוצה שילד יחליף איתי, אני צריך להסתכל לו בעיניים ולעשות לו ככה. רק אם הוא בעצם עושה לי ככה, מרשה לי, אנחנו מתחילים להתחלף, אוקיי? אם הוא אומר לי לא, אז זה המרחב האישי שלו, לא זורם איתו. ואז מה שאתם עושות, כאילו, ברגע שאתם רואים שילדים לא שמים לב לזה, אתם מעירים להם, רגע, שים לב, האם הוא לא סימן לך? תחזור. ואז הם מתחילים ללמוד את הקטע הזה של לשאול, לראות את האחר, שפת גוף, ואני מזמין אתכם לשחק את זה ככה. אמ, אפשר עם מוזיקה קלילה, ובכללי כשפה. זה בונה את הפרוטוקול תקשורת, מה שנקרא מבנה תקשורת, אוקיי? מקווה שזה יכול להיות יעיל. אם, ואם יש ילד נגיד שלא רוצה, אז כאילו, זה בסדר, לאפשר לו, כזה. נגיד להקדיש 5 דקות של משחק כזה, לא יודע, פעם ביום, פעם בכמה ימים, ואז בונים הרגל. מה דעתכם? אשמח לשמוע את התגובות שלכם בצ'אט. יש נשמע לי שאלה מצוין. מה? יש לי שאלה על המשחק שלא לא הצלחתי להבין בהתחלה. כן. ילדים, חלק מהילדים בתוך חישוק וחלק מהילדים מסתובבים? לא, כולם בתוך חישוק, לכל אחד החישוק שלו. אוקיי. לא, לא מורכב, כאילו, כן, פשוט בואו נגיד אני בחישוק ורוד, את בחישוק צהוב. אז בואי, ככה, את עושה לי גם ככה, אנחנו מחליפים מקומות. זה פשוט פשוט. מחליפים. אתם יכולים לשכלל את זה בגדול, אבל זה הפשוט, הבנתי. אוקיי? כאילו פשוט בוא נתחלף כזה. אבל צריך, טוב, ילדים צעירים נהנים מהדבר הזה. סך הכל, כאילו. אה, זה לא בן 16 שהוא צריך איזשהו... יש לי עוד שאלה, אני לא יודעת אם זה קשור בדיוק לפה, אבל באמת בקטע של שיתוף במשחקים. מהמם, כאילו, אני נתקלת הרבה בסיטואציות שיש שני ילדים או קבוצת ילדים שככה נמצאים באיזשהו משחק, ויש את הילד שרוצה להצטרף אליהם והם לא כל כך מעוניינים לצרף אותו. אז אני הרבה פעמים מתלבטת עם עצמי, מהמם. לחייב אותם לשתף, כאילו זה לא יפה לא לשתף. מצד שני,
יש את העניין שהם יצרו לעצמם איזשהו, את העולם המשחקי שלהם, והם לא בהכרח רוצים עכשיו עוד דמות אוקיי. שתצטרף אליהם. יש גם את העניין של הילד שדוחים אותו כי זה הוא והם כרגע לא מעוניינים בו. מהמם. קיצור, יש כן. כל מיני סיטואציות כאלה שכמו שאמרת שהן אפורות כאלה כן. אז מה אפשר לעשות? שאלות טובות, מעולה. נגיד נשתמש פה בשליף שאמרתי מקודם. הילד אומר, לא משתפים אותי, שיקוף. אני שומע שאתה עצוב כי לא משתפים אותך? אוקיי, מה חשוב לך? שישתפו אותך? כן, אוקיי. אם חשוב לך שישתפו אותך, מה עשית? ביקשתי אם זה עבד? לא. אוקיי. אז מה אתה מציע לעשות? מה אתה חושב שעוד אפשר לעשות? אולי ללכת לבדוק עם ילדים אחרים, ילד אחר, אולי להציע משחק. משלי. עכשיו, אם הילד אומר לא יודע, זה בסדר. אנחנו נשאל אותו, אתה רוצה שאני אעזור לך למצוא פתרון? חשוב לשאול רשות לפני שאני מציע פתרונות. זה סופר קריטי. זאת אומרת, אני לא מתחיל להציע פתרונות בלי שאני שואל רשות אם הוא בסדר עם זה שאני אציע לו פתרונות. אחרת הוא לא יהיה במצב של אחריות. אוקיי? כאילו, אם בן אדם יבוא לי בעיה, יתחיל להגיד לו כל מיני פתרונות, לא יעזור. צריך לשאול רשות. אוקיי, אתה רוצה שאני אעזור לך עם זה פתרון? כן, אוקיי. בוא נראה, להציע להם משחק אחר, לשאול ילד אחר, לבדוק ילדים אחרים, ואז הוא בוחר, מה אתה בוחר מהפתרונות? בחר, הולך, בודק. עכשיו, אם את שם, את יכולה להתבונן, אני רואה שמשהו לא עבד לכם. כאילו, לא יודע, כזה. זה כאילו תשובה אחת, שאני מעביר אחריות לילד ועוזר לו להתמודד. את יכולה להסביר לו, אני רואה שהם לא פנויים עכשיו, וככה. פתרון שני זה כאילו להיכנס לסיטואציה עם הילדים, ואז בסיטואציה הזאת אנחנו עושים שיקוף רגשי לכולם. זאת אומרת, אני רואה שאתם משחקים במשחק הזה והזה, ואמרתם שאתם לא רוצים, ואני רואה שאתה כאילו רוצה לשחק במשחק הזה והזה. אה, בגן שלנו אנחנו משחקים במשותף, או אנחנו משתפים את כולם במשחקים. מה אתם מציעים לעשות? מה יכול לעזור לכם? ואז אנחנו כאילו שואלים אותם שאלות כדי שהם ימצאו פתרון, שיהיה להם נעים. כאילו מתחיל לפתח דיאלוג בין הילדים, לאט לאט. שוב, בשלב הזה אתם כאילו תצטרכו להגיד להם את הפתרונות כנראה, הם לא יגיד, חלק ידעו אולי להגיד, אבל בהתחלה ילדים לא מאומנים בלחשוב על פתרונות, הם לא מאומנים בזה. אם אנחנו לא נשאל אותם, לא נעזור להם. אוקיי, אז זה גם כן אפשרות. סבבה, זה ענה על השאלה? אוקיי, מעולה. תודה. בשמחה. טוב, אז דיברנו על מרחבים אישיים. עוד נושא אחרון שהוא איך אנחנו עוד יכולים ללמד ילדים מיומנויות חברתיות וכך הלאה. הענקת גבולות מעצימים. נגיד והילדים מתחילים לריב על הצעצוע או משהו כזה, אז אנחנו נותנים להם שיקוף. דני, אני רואה שאתה כועס כי ככה וככה. יוסי, אני רואה שאתה מתוסכל כי ככה וככה. בגן שלנו שומרים על הידיים ומשחקים נעים. בחירה. יש לכם שתי בחירות, לבחור לשחק בצורה נעימה ולהרוויח ליהנות מהמשחק המשותף. או לבחור שלא ולהמשיך לצעוק או להרביץ מה שהם עשו, ואז תפסידו שכל אחד יצטרך לשחק לבד. מה אתם בוחרים? בעצם נתתי להם בחירה. חשוב לא לחזור על עצמי יותר מפעם אחת. אם הם בחרו להרוויח, סביר שזה לא יקרה על הפעם הראשונה, אז אני אחזק אותם, מדהים שבחרתם לשתף פעולה ולהרוויח ליהנות ביחד. אם הם ממשיכים, אני משקף להם שהם בחרו להפסיד. אני רואה שאתם ממשיכים להתנהג בצורה לא נעימה אחד לשני, ולכן בחרתם להפסיד שכל אחד יצטרך לשחק לבד. סומך עליכם שפעם הבאה תבחרו נכון יותר בשבילכם. אוקיי, ואז אני מיישם, כאילו מפריד אותם כביכול, או מה שצריך. הרעיון שהם לומדים, מה אני נותן פה? אני מלמד אותם מה הרווח וההפסד בסיטואציות. זאת אומרת, הם לומדים את ההשלכות של הסיטואציות החברתיות, המצבים החברתיים האלה. סתם עוד דוגמה, נגיד, לפיתוח עמוד שדרה פנימי, ילד שמרצה. אז אם יש לכם זמן ואפשרי, אז בוא נשאל אותו. אוקיי, אתה נתת לו את
לשחק במשחק שלך, ועכשיו אתה עצוב. מה הפסדת כשבחרת את זה? הפסדתי שאין לי משחק. יותר מזה, שאלה יותר מתקדמת. סופר שאלה חברתית, סופר שאלה חברתית, בדגש. מה אתה חושב שהחבר חשב עליך כשנתת לו? מה אתה חושב הוא מבין אם נתת לו לשחק? מה פעם הבאה? הוא ימשיך לקחת לך את הצעצוע או יפסיק? ואז הוא מפתח מודעות שהריצוי שלו גורם לבן אדם האחר לנצל אותו. אוקיי? שוב, אפשר לקחת את זה גם לדברים אחרים, אתגרים אחרים. אוקיי? ואז משם אני מכוון אותו לשאלות, לפתרונות. אוקיי. בוא נראה. עוד דבר, יש לכם עוד סיטואציות של ילדים שחווים קשיים חברתיים שאתם טועים לגביהם בגן? אז זה הזמן לשתף, לשאול, להגיד, זה בסדר. את הגלגלים עובדים, זה טוב. אפשר לרשום גם בצ'אט. שלום טניה גם. שלום הודיה. אוקיי. טוב, בינתיים אני אעלה את הנושא הזה של הילדים שהם מאוד ביישנים, ככה מכנים אותם. אני לא ממליץ להגיד גם על ילדים שהם ביישנים, כי אז זה יוצר להם הגדרה בראש, כאילו זה מי שאני. אה, בסוגריים, במאמר מוסגר. אבל נגיד הילדים שכאילו מכנים אותם ביישנים או נמנעים, הרבה פעמים יש ילדים שהם מתבוננים, זאת אומרת ילדים מאוד מאוד אינטליגנטים בדרך כלל, שהם מתבוננים. כשהם נמצאים בסיטואציה חברתית, הם לא מתחילים עכשיו, קופצים לסיטואציה, כמו לתוך מסיבת הפתעה. הם מסתכלים על הנתונים, על הדברים, וכשהם מרגישים מספיק שהם הבינו מה קרה במשחק, מה החוקים, או מה יש, הם מרגישים מספיק ביטחון בשביל להצטרף. מה הבעיה? שהרבה פעמים המבוגרים כאילו מנסים מאוד מאוד לדחוף וללחוץ את הילד המתבונן שהוא יצטרף כבר, די, תהיה מוחצן, די, קדימה, תתגבר. מה הקטע? כשאנחנו רוצים לדחוף את הילד קדימה, ובחוויה שלו דוחפים אותו אחורה, כי הוא לומד את המציאות בהתבוננות קודם כל. הוא לא מרגיש מספיק ודאות. אז לכן במקום לדחוף, אני כזה לעודד, אני ממליץ יותר לשאול שאלות. אני רואה שעכשיו אתה מסתכל על המשחק, אני רואה שכיף לך להסתכל על המשחק, שאתה מתבונן. אמ, אפשר לשאול אותו, כאילו, מה אתה מרגיש עכשיו? שמח, דואג, מרוכז, מבולבל, כאילו כזה קצת לשחק עם השיקופים. מה חשוב לך? מה בא לך? לשחק. אז מה יכול לעזור לך לשחק? ואז משם נכוון אותו שהוא ימצא פעולה שמתאימה לו. לא יודע, להצטרף לאט לאט, קודם כל לעמוד קרוב יותר, וככה אפשר לעזור גם לילדים שחווים אתגרים מהסוג הזה. בואו נראה, כתבו לי פה. אמ, בואו נראה, שם לא ידוע, כתוב אייפון, מתחיל ספיר, שלום ספיר. כשילד אחד פונה אליי ומשתף אותי במשהו, ואז עוד 3 ילדים מצטרפים וקוראים לי, איך אתייחס לזה? אז פה אנחנו מדברים על מרחבים אישיים. לכן אני בעצם דיברתי על מרחבים אישיים כמשחק, להפוך את זה לסיסטם, להרגל, כדי שהילדים בכלל יבינו את הרעיון. אז מה שאת יכולה לעשות בהקשר למרחבים אישיים, את אומרת להם, אני רואה שמאוד חשוב לכם להגיד לי משהו. עכשיו אני מדבר איתי עם X, וזה שיחה אישית. אתם יכולים לבחור לשחק במשהו אחר ואז נדבר, כשאני אסיים איתו, או להמשיך לדבר איתי ואז אתם תפסידו שאני לא אענה לכם, ותשתעממו. מה אתם בוחרים? כאילו זה הענקת גבולות, בדיוק השקף שכתוב כאן. רק אני כאילו שם להם, ואני לא עונה להם. אני לא עונה, כאילו אני רואה שאתם ממשיכים לדבר, אתם מפסידים שאני לא אענה לכם פשוט, כי עכשיו אני בשיחה אישית איתו, אוקיי? שוב, כאילו אתם יכולים אחרי זה כזה לצד שיחות, מה אתה חושב שהוא הרגיש? כאלה, כשאתה נכנסת לו, כאילו קצת לעודד דרך שאלות לעודד את הילדים, להבין מה האחר מרגיש, בקטנה. זה לא עיקר, אבל אפשרי. התשובה היא הענקת גבולות, כפי שכתוב על השריף במצגת. ספיר, האם זה ענה לך?
טניה כותבת, הרדמתי את הילדים, אבל הייתי בהקשבה. אוקיי? מעולה. מרים, מאוד קל לשאול שאלות סגורות, איך אוכל לפתח אצלי את המיומנות של שאלות פתוחות. שאלה סגורה זה שאלה של כן או לא. אתה אוהב את זה, אתה לא אוהב את זה. אתה אוהב פיצה? כן, לא. שאלה פתוחה זה כל השאלות שנתתי כאן בשליפים. פשוט תשתמשו בשאלות שאני כתבתי כאן. אוקיי? כאילו לא צריך להמציא עכשיו. פשוט תשתמשו במה שכתוב בשליפים. אחרי זה זה יתלבש לכם לבד, מה שתרצו. מה יעזור לך או מה אתה בוחר לעשות למשל, זו שאלה פתוחה. זו לא שאלה כן. של כן או לא. שאלה, ש... שאלה סגורה זה, אתה יודע איך לעזור לך? לא. כן. הכל פה זה שאלות פתוחות. מה הרווחת? מה הפסדת? מתחיל לחשוב בנתונים כאלה. אוקיי, האם זה ענה לך, מרים? אז פשוט תעשו צילום מסך וכזה. זה מה שהורים שאני מדריך אותם, אז הם עושים, מדביקים לעצמם שליפים פשוט. יש להם שליפים של שאלות, בין היתר, כאילו, כדי לזכור. עם ילדים, אני גם כן עובד בקליניקה, ילדים בגן, זאת אומרת, גם כן עושים שינויים מדהימים, אבל כרגע אנחנו נותנים כלים לכן. טוב, אוקיי, עוד שאלות, בוא נראה. בתיה, מה קורה כשילדים אומרים מילים לא נאותות, קללות, או אני שונאת אותך? אז אם הילד אומר, אני שונאת אותך, אני ככה וככה, נותנים לו, זה קשור להענקת גבולות, נכון? מה הגבול שאת רוצה לתת כאן? שלא מקללים, נכון? מדברים יפה. אז אני אתן לו שיקוף, כי הוא לא סתם מקלל, הוא לא יודע להבין את הרגש שלו אחרת. הוא פשוט מנסה נראות, זה מה שהוא רוצה, שיראו אותו. אז אני אגיד לו, שיקוף, אני רואה שאתה מרגיש כעס ולכן אתה דיברת, אמרת שאתה שונא? כן. גבול, בגן שלנו אנחנו מדברים בשפה יפה ולא מקללים. בית בחירה. יש לך שתי בחירות. אתה יכול לבחור להסביר אה, את מה שאתה רוצה בצורה נעימה, או לבקש נעים, וכדאי גם להסביר איך לבקש, כדי שיבינו, או לבחור להמשיך לקלל, ואז תפסיד שלא נוכל להקשיב לך ככה, או תפסיד שלא לקבל את זה, או תפסיד שלא תוכל, תפסיד את הזמן המשותף כרגע עם הילדים, ותצטרך כאילו לשחק במקום אחר, או משהו בסגנון הזה. מרחב המשותף. אמ, יש אז לי גם שאלה. כן. הצבא, כאילו, אם יש לך רעיון לתת לי איך להציב גבולות לילד שהוא מאוד דומיננטי, כאילו גם מול החברים שלו וגם מולי הוא כאילו מאוד מעיז, זאת אומרת, אני יכולה להגיד לו, אה, לא יודעת מה, סתם נגיד בתפילה, הוא עצרתי לרגע כדי, לא יודעת מה, להגיד לילדים משהו שלא היה בסדר או כן היה בסדר, הוא יכול כזה להמשיך בעצמו את התפילה, כאילו כזה מנסה לנהל את העניינים גם כן. בלעדיי, או מאחוריי, או במקביל אליי. זה כאילו, זה ילד שלך למעשה? לא, לא, בגן, ילד בגן. אז לדבר, קודם כל לעבוד על המרחבים אישיים, כי ילד שהוא באובר שליטה, הרבה פעמים זה בגלל שהוא בחרדה, שהמרחב לא ברור, אז הוא הדרך שלו להשתלט, זה עוזר לו לביטחון. אבל פשוט כמו שאנחנו משתמשים, כאילו אני רואה שאתה זז ככה וככה, מה יכול לעזור לך לתת לו אפשרויות גם כן, לתת לו תפקידים, איך להיות בשליטה גם. אמ, אוקיי, עכשיו, זה לא כאילו עכשיו נתתי בחירת רווח והפסד, זהו. המטרה זה לא התוצאה. הילדים יבחרו להפסיד וזה בסדר, הם אמורים להפסיד. תראו את הסיפור שלי, רק מכאב אנחנו לומדים. רק מכאב אנחנו מסכימים ללמוד. אוקיי, רוב הזמן. ובעצם זה בסדר שילד בחר להפסיד, זה לא אומר שלא הצלחת. ברגע שאנחנו שוב ושוב משתמשים בבחירות רווח והפסד, בסוף הילד כאילו מבין מה הכללים בגן, מה הרווח וההפסד הקבוע בגן. ואז הוא בעצם כאילו מפנים את זה. אז לכן זה לא משנה כאילו רווח, הפסד, המטרה היא בסוף שזה הופך לכלל, ואז הילד לומד. אם יש לכם זמן, אפשר לדבר איתו אחרי זה, מה אתה מציע פעם הבאה כדי לא להפסיד, או פעם הבאה כדי להרוויח.
יכול להיות שלפעמים ההפסד הוא לא מספיק הפסד בשביל הילד. זאת אומרת, אם ילד מפריע במפגש לדוגמה, ואני אומרת לו, זה או שאתה מרוויח ונמצא איתנו כאן, ושר איתנו ולומד איתנו, או שאתה בחוץ, כאילו, לא אכפת לו להיות בחוץ. כאילו, כן, בדרך כלל זה קשה כתוב. להם לפעמים לשבת במפגש, נכון. אז מהמם. כאילו, לפעמים זה לא הפסד. כן. בדרך כלל פשוט מתייחסים, לא משתמשים בשיקוף, ואז הילד מרגיש אנטי, למעשה, אז לכן מראש הוא באנטי. ברגע שאני אומר לו את השיקוף, אני שומע שמאוד כיף לך עכשיו לעשות צחוק במפגש. בזמן המפגש אנחנו מקשיבים כשאני מדברת. מה אתה חושב שיכול לעזור לך? מה אתה מציע לעשות? מה יכול לעזור לך שיהיה לך יותר כיף עכשיו? אבל לפי הכללים. זה אופציה אחת. עדיף לעשות את זה מראש, לפני המפגש, שיהיה לו פתרון, לא יודע, לשחק בגומי, משהו מראש יהיה לו. או בחירה, כאילו הבחירה היא להפסיד את המשחק. אבל ברגע שיש פתרון אחר שהוא מוצא לעצמו, לשחק באיזה משהו, או לתת לו במה, כאילו, שוב, לתת לו במה חיובית, במקום הבמה של המפריע. במה חיובית. כן, זה, כאילו שוב, זה אין לנו כבר זמן, אבל זה בגדול תשובות אפשריות לשאלות. שאלות חשובות, כן. אוקיי. בסדר, זה ענה לך יחסית? כן, תודה, תודה רבה. כן. טוב, אז עכשיו אנחנו ככה, חוץ מזה אני רוצה להגיד לכם ככה, קודם כל אני רוצה לתת לכם איזושהי מתנה, ובאמת כל הכבוד לכל מי שהיה איתנו כאן בהדרכה, הקדיש את הזמן שלו, זה לא ברור מאליו. אמ, תודה גם על ההקשבה, תודה לשיר על המרחב, ואני רוצה להעניק לכם איזושהי מתנה. חמש, אם להורים מביניכם, אני רוצה להעניק לכם בעצם שיחת ייעוץ אסטרטגית, שבשיחה הזאת, זו שיחת זום קצרה של כ-20 דקות, שאתם פשוט ממלאים שאלון, אחרי זה אני פשוט מראה לכם איפה בדיוק יושב האתגר החברתי של הילד. זאת אומרת, איפה בדיוק זה יושב, איך אפשר לפצח את זה, מה הדרך המומלצת. אחרי זה, כאילו, אתם תרצו, תתעניינו בהדרכה, טיפול או משהו כזה אפשרי. אבל בכל מקרה, המפגש הזה, השיחה הזאת היא מתנה. זאת אומרת, אתם תדעו בדיוק איפה יושב הקושי החברתי ואיך לפתור אותו. בצורה ברורה, יהיה לכם מפה ויזואלית, שאתם תדעו איך לפתור את זה. אוקיי? אז מי שרוצה, אני מעניק, יש 5 שיחות, האמת שזה 6, כתוב פה במצגת. 6, הנה, אז הגדלתי לכם. אז 6 שיחות ייעוץ ללא עלות. בעצם שיר או אני, מי שיספיק ראשון, נצרף בצ'אט לינק. בלינק אתם יכולים פשוט, אני מצרפת להם, כן. כן, בעצם אתם נכנסים למין שאלון, שאתם ממלאות אותו, ואז אני עובר עליו באופן אישי ובונה לכם, בונה בעצם מפה, ואז אנחנו מסתכלים על זה, כמובן ביחד. אני אוקיי? יכולה בתור גננת למלא על ילד בגן, זאת אומרת, ולקבל ממך ייעוץ, או שזה להורים לילדים? זה ספציפית להורים לילדים, כן, ליווי שלי, כן. אמ, אוקיי, אז זה כאן כל קושי התנהגותי, חברתי. מעבר לזה, אז אתם מוזמנים גם לקבוצה שלי, יש לי קהילת פייסבוק, הורות מקדמת, ביטחון עצמי חברתי לילד, 3,500 הורים ואנשי חינוך כמובן, ובעצם שם יש עשרות, אם לא מאות, כלים שונים, שידורים, הרצאות שונות, כל מה שקשור לפן החברתי. אתם מוזמנים להיכנס ללא עלות, להצטרף, אני גם כן מצרף את זה פה בצ'אט. מאיזה גיל הייעוץ? מגיל 3-4 כבר אפשר. כן, מגיל 3-4 אפשר. נשלח כן. בדיליי, אבל בסדר, קיבלתם פעמיים. איך? אה, אוקיי, לא, בסדר. בסדר, אוקיי. הנה עוד קצת טיפה שתבינו אותם למי שנכנס בסוף. תראו, זה אפשרי. אתם רואים כל מיני ילדים שחשבו שהם חייבים כדורים,
אמרו בצהרון, מה, כאילו חשבו שהבן אדם על תרופות, הילד, אבל לא, הוא עבר פשוט טיפול של חודש וחצי, והוא שונה לגמרי. כל מיני דוגמאות, חרמות, ילד גם כן, קשב וריכוז, גם כן ילדה אפשר שחטיבה גם להמליץ להורים אחרים, להורים מהגן הכוונה, גננות להורים כן, של אז, אחרות. אז אתן מוזמנות כמובן להעביר את התוכן הזה, להמליץ, הורים לילדים עם קשיים חברתיים, אז מוזמנים להגיע לקליניקה שלי. אני מקבל ברמת גן ובנס ציונה, אוקיי? ברמת גן ובנס ציונה, ובזום בגילאים יותר בוגרים, בוא נגיד ככה. את ההורים אני מקבל בזום, אין צורך להגיע פיזית. אז ככה שתדעו. אמ, מדהים. אוקיי, פה הנה פרטים, אתם יכולים לעשות לכם צילום מסך, ואז להעביר להורים פשוט. כאילו, אם אתם רוצים, או לעצמכם, מה שתרצו. אתם רואים תוך כמה זמן אפשר להגיע לתוצאות. אוקיי, לא צריך טיפול של שנים, באמת. זה מה שכתוב, זה מה שכתוב. זהו, זה הכל. זה... מדהים, ישי, תודה רבה. תודה ככה על הדרכה מאוד מאוד מעניינת ופרקטית. תודה גם לכל מי שהשתתפה כאן. אני מעבירה גם את הקישור לעמוד הפייסבוק שלך וליצירת קשר איתך לשאר הגננות.